בשם השם נעשה ונצליח. הרב יאיר שאל אותי שאלה, מה הם הלמד וב הצדיקים שבדורנו? שאלה גדולה, שאלה חשובה, שאלה שאני אגלה אותה. בזמנו של הרב חיים סילבני, שדיברנו מה עם דור הבא, מה יהיה עם דור הבא, זה הולך וזה הולך וזה הולך, מה יהיה עם דור הבא ואיך אני אדע מי יהיה בדור הבא, איך אני אלמד, מה יהיה? אז הוא אומר לי, לפני ביאת המשיח, זה כתוב בזוהר הקדוש, שכל הצדיקים הנסתרים שהיו עד כעת, עד עכשיו, אלה יעשו את העבודה שלהם בשמיים. במקום שהם יעשו את זה פה, הם יעשו את זה בשמיים. הם לא צריכים להיות פה בשביל לעשות את העבודה. והם מעדיפים ללכת מהעולם הזה ולא להיות בזמן המשיח ולראות את הצרות של עם ישראל ולראות את הצער ולראות את כל הדברים האלה, ולכן העדיפו ללכת מהעולם הזה ולא להיות בזמנו של משיח, כי זה קשה מאוד והאיסורים קשים והצדיקים סובלים עוד יותר, כי הם אחראים והם סובלים יותר. אבל מה הוא אומר? הוא אומר, צריכים פה בארץ, אם אין הרותה דל תתא, אין הרותה דל אלא. מה שעושה למשל כמו הרב יאיר זמר טוב, או כמו הרב בצרי, או הרב... כל מיני רבנים שעושים תפילות, בוא נגיד, שאוספים קהל ועושים תפילות, או כמו אצלנו בישיבה, או שעושים תפילות, תיקון ערב ראש חודש, או כל דבר שעושים, שבע הקפות, שופרות, או כל מה שעושה הרב יאיר בערב ראש חודש, אפילו מעט הכמות ורב האיכות, זה לא משנה. העיקר שיהיה מניין, שיהיה אנשים שיבואו לעשות את התיקונים, את השבע הקפות, לקום בחצות לילה, לעשות את התיקוני חצות, לעשות את התיקונים שהיו עושים הצדיקים, ואז גם הם עושים את זה למעלה. יש להם כוח לעשות למעלה, כמו שאנחנו עושים למטה, הם משתתפים איתנו ועושים למעלה. אז לכן, כדאי מאוד להשתתף בתיקונים של הרב יאיר מתי שהוא עושה, כי גם כן הצדיקים למעלה גם מתעוררים וגם הם עושים את התיקון. הם עושים עניין למעלה, אנחנו עושים עניין למטה. אנחנו עושים מעשה טוב, גם הם שם למעלה עושים בשביל עם ישראל הרבה דברים טובים. כמה שעם ישראל הנה עשו עכשיו כמחה דפסחה, זה עושה עונג גדול לקדוש ברוך הוא, שהנה הילדים שלי לא חסר להם. אחד נותן לשני, אחד עוזר לשני, יש ואהבת לרעך כמוך. ברוך השם, לא אלמן ישראל, הם כיתרו. יש קמחא דפסחא, יש תורה, יש כוללים. עם כל המצב הקשה שבכוללים היום, בהחזקת תורה ולומדיה, תלמודי תורה, כמה רדיפות יש, עם כל זה יש תורה, יש תפילה, יש מעשים טובים. אז זה עושה עירותה דל תתא, אז בא עירותה דל אלא. הרב מסבול טוב והרב מסבול דיין אמרו לך הרב משהו, לפני שהם יפתרו. כן. הרב יגיד את זה לך. שמה? לגבי התיקון. לעשות את התיקון. שזה יאסוף, אם זה התיקון, אז... זה התיקון האחרון. של השבע קורתי בריד לעורר את אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון עשה ודוד, זה נקרא שבע קורתי בריד, זה שבע הקפות האלה,
אנחנו עושים את זה כל בוקר בישיבה אחרי תיקון חצות, כי יש, לפי הקבלה עושים את זה. יש את זה בסידור הכוונות, את השבע הקפות האלה, אבל אשרי מי שעושה את זה בערב ראש חודש, בערב ראש השנה, בטול החודש, הארי כותב שהנשמות של הצדיקים יורדים פעמיים בחודש. ככה כל השנה הם לא נמצאים על הקברות. מתי הם באים לקברות? מתי הם נמצאים? הנשמה שלהם יורדת לפה. כל תתבב לחודש, שזה הלבנה מלאה, ככה כותב הארי, וכל ערב ראש חודש. לכן בקבר דן שהייתי עושה תיקונים, הייתי עושה לפני 40 שנה, 30 שנה, מה שהייתי עושה, שנים, שעשינו 40 שנה, 30 שנה, היינו עושים תיקונים, כי למדנו ככה מהרב דיין והרב וולטוק וכל הצדיקים, היינו מתאספים כל ערב ראש חודש וכל תתבב לחודש, שככה הארי היה נוהג לעשות את שבעה קורתי ברית ואת הלימוד של תיקון כרת ואת כל הדברים האלה, אבל זה לא כמו היום שעושים שבע הקפות וגמרנו. היה קודם עושים מלחה, ערבית, עושים סעודה, עושים לימוד, לימוד של מלחה, לימוד של אחרי זה ערבית, מה בערבית, אחרי זה תיקון של הלילה, תיקון כרת, ולא מדברים, רק לומדים, ממש לומדים, ועושים את התפילות, עושים סליחות, כמו בקבר דן שהיינו עושים. ואני זוכר שאני הייתי בחור, הייתי משמש, אז לא היו אנשים, הקהל, כמו אלף איש, מה שראיתם בסרטונים, שהיו באים אליי אלף איש, שאני הייתי מארגן, שהרב דיין מסר לי את המפתחות, שאני אמשיך אחריו. אבל לפני זה הייתי עם הצדיקים שהיו עושים, הם היו עושים. היה מניין של צדיקים, כל פעם מניין, אפילו אוטו, רכב לא היה. היה אוטובוס שנוסע לבית שמש, יורדים בצומת שמשון ועולים איזה קילומטר אחד, שלושה עליות עד שמגיעים לקבר דן בן יעקב, מבעוד יום עד הבוקר באוטובוס הראשון חוזרים. וככה כל הלילה לומדים ומתפללים ועושים. אבל הייתי מביא ג'ריקם, לא היה מים שם אפילו, חשמל לא היה. הייתי צריך לארגן לוקס, שיהיה תאורה, לא היה חשמל. אז זה התחיל קודם בלוקס. זה, אתם יודעים, יש לוקס של גזית כזה, המגזית, וזה נותן תאורה. והיה פרימוס, הייתי מביא, והייתי עושה להם קפה ותה, זה מה שהיו שותים בלילה. בבוקר הייתי מביא להם לחם עם סלטים, עם טונה, עם כל מיני דברים היו אוכלים, ואחרי זה יורדים לאוטובוס. אבל מה שהיה הדבר הפלא והיפה שהיה, לא היו מדברים בתיקון כרת, שהיו לומדים, לומדים. מי שרוצה קפה היה מרים אצבע. הייתי כבר רואה בציון, מישהו מרים אצבע, אני יודע שהוא רוצה כוס קפה, הייתי מכין לו כוס קפה. מי שהיה רוצה, אני הייתי הכי צעיר, הייתי צעיר ביניהם, כולם היו זקנים. מי שרוצה תה, היה עושה ככה. היה עושה ככה, אז אני יודע, זה רוצה כוס תה. הייתי כבר יודע כל אחד את השפה שלו, והייתי יודע מה, איזה טעם, עם סוכר או בלי סוכר. הייתי יודע כל אחד מה לתת לו, מה להביא לו, וככה היינו שנים על שנים עושים את התיקון הזה. ולא עליכם, שאף אחד לא ידע צרות, שלא תראו את הדברים האלה, נפטרו לאט לאט הצדיקים, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ועד צער, היה לי צער גדול של שנים, סבלתי צער גדול שהלכו כל האלה שהייתי קשור אליהם. חבל על אנשים כאלה שהלכו, חבל על הדור שלא זכה להכיר אותם, שאנחנו זקוקים אליהם היום.
והיו יכולים לפתור את כל הבעיות, אבל זה אנשים שעמדו, העמידו את העולם, אנשים שהכל היהודים, אנשים שידעו, צדיקים שידעו את הכל בעל פה, היה להם רוח הקודש, ידעו כל דבר מה לעשות ואיך לעשות, וכל דבר איך לתקן ומה לתקן. ברוך השם, למדתי מה שלמדתי, מה שאני זוכר, זוכר, כי זה הרבה חומר, הרבה הרבה חומר, הרבה סוגים של דברים, של לימודים ותפילות, עד שנשאר רבי יוסף וולטוך, זכרונו לברכה, שנפטר רבי מאיר אבו חצירה, אמר, אין לי מה לעשות בעולם הזה. אם הוא הלך, אני גם כן הולך מהעולם הזה. וגם הוא מסר את נשמתו אחרי כמה זמן, אחרי שבוע. ואחרי כמה זמן, הצטערתי מאוד, מאוד מאוד, מרבי יוסף דיין, שגם הוא אמר לי, תבוא ביום שישי בשעה 10, וסיפרנו כבר את הסיפור הזה, שהוא נפטר גם כן ביום שישי, והוא נשאר האחרון, ואמר לי, אתה תמשיך את קבר דן, את המנהגים אתה יודע, את הספרים אתה יודע, והיה לו גם כן את המפתח של קבר שמואל הנביא, ורצה להעמיס עליי גם את שמואל הנביא, אבל לא היה לי כוח גם לעשות את זה, גם לעשות את זה, וגם להחזיק את הכולל, וגם לעשות כולל אלו נשמת כל הצדיקים שנפטרו ללא ילדים, ולהחזיק את זה וכל הדברים האלה. זה לא קל, יש עליי תפקיד קשה מאוד. וצער קשה מאוד שכולם הלכו ועזבו אותי לבד. ואז הקמתי אני ואב אמרה, זכרונו לברכה, שהוא גם הוא כבר נפטר, לא עליכם, הוא היה עוזר יד ימיני, והרגענו את התיקונים לבד. ורבי יוסף ועקנין בקבר שמואל הנביא, כל יום חמישי בלילה בחצות, נתתי לו שהוא ימשיך אחרי רבי יוסף דיין, נתתי לו שהוא ימשיך כל יום חמישי בלילה הוא עושה, בקבר שמואל הנביא, הוא ממשיך את התיקונים של רבי יוסף דיין, עד היום, ואני ואב אמרז היינו עושים בקבר דן בן יעקב, אחרי רבי יוסף דיין אנחנו המשכנו, ולצערנו נפטר אב אמרז, כבר היה קשה להחזיק 1,000 איש, להחזיק לבד, אני לבד, ולהחזיק את הישיבה ולהחזיק את, הקיים, כל זה קשה, כבד עליי, הכל הדברים, הכל עליי, קשה עלינו הדבר, אבל ברוך השם קם דור חדש, ברוך השם יש היום אברכים חדשים, יש רבנים חדשים, דור הולך ודור בא, אבל זה לא אותו דור, זה עולם אחר, זה אנשים אחרים, זה הנהגות אחרות, זה דרך חדשה, זה אותו דרך של הרמב״ם, זה אותו דרך של, בוא נגיד, של הארי, זה אותם הספרים שהם למדו, הם לומדים, אבל זה לא אותו מדרגה, מה שאני רוצה להגיד, לא אותו מדרגה של הרב סילבני והרב יוסף דיין, והרב סבולטוך ועוד, כל הצדיקים, כל על המדבר, רבי ישראל ג'רמה וכל אח של הרב סילבני, רבי שלמה סילבני, הרב יפת אברהם, הרב מנחם שרעבי, יוסף דוד שרעבי, בנחלת בנימין הגר, כל אלה הצדיקים, אני אמנה לכם את כולם, אני מכיר, כל הצדיקים האלה, חבל שהפסדנו אותם ונשארנו דור יתום, איך שאומרים. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו,
שיבדה אותנו מהגלות הזאת, ושכבר די, יש לנו עוד ניסן עוד כל השבוע, בניסן גלו, בניסן עתידים להתגאל, אולי עוד נזכה השבוע לשמוע בשורה טובה, אם לא, יבוא יער, השם תבוד, אני השם רופאיך, זה חודש של הרפואה, אבל יש לנו זכות של הגאולה עוד שבוע. אם נהיה זכאים, יש לנו בניסן נגאל ובניסן עתידים נגאל. יש לנו חודש אדר, חודש של לפני ראש השנה, גם כן זכות. שהמשיח מתעורר, גם כן מתעורר. אבל זה הכל יכול להיות בהפתעות. כתוב, מי שיודע לא אומר, אבל אי אפשר לדעת, זה יכול להיות בשנייה אחת, הקדוש ברוך הוא נותן כוח למשיח, כוח של נבואה, כוח של קדושה מיוחדת, ואז הוא פורץ קדימה. ואז נשמע במערת אליהו, איך שדיברנו, את קולו של השופר, ואז בעזרת השם, תשועת השם, בישועת השם כערף עין, ויהי רצון שנגאל גאולת עולמים, וכן ירצון לומר אמן.